שלום וברכה. כולנו מכירים את האירועים שהתחוללו בשבת שמחת תורה. אני מקפיד להגיד שבת שמחת תורה ולא השביעי לאוקטובר או השבת השחורה, כמו שאנחנו שומעים לפעמים אנשים שמדברים בצורה כזאת. בשבת שמחת תורה פרצו את גדרות הגבול בדרום הארץ אלפי מחבלי נוח'בה של החמאס וחדרו לתוך קיבוצים, מושבים ובסיסי צבא והרגו וחמסו ועשו דברים נוראים ומזוויעים. בעצם הקו הראשון של ההגנה של מדינת ישראל קרס, ואז מחבלי נוח'בה התחילו להיכנס פנימה לתוך ריכוזי ערים הגדולות, נתיבות ואופקים, כאשר התוכניות שלהם היו להגיע למקומות הרבה יותר עמוקים במדינת ישראל, בסיסי צבא. הם הגיעו לסדרות, לעיר סדרות. מי שמכיר את המיקום של תחנת המשטרה בסדרות יודע שהתחנה ממוקמת מרחק של כמה בניינים מישיבת ההסדר בסדרות. דהיינו הפוטנציאל. קודם כל, אנחנו יודעים היום שהיה להם תוכנית גם להגיע לישיבת הסדר. ומעניין גם לשמוע את הצד של הישיבה, איך הם התארגנו שם. שבת שמחת תורה, בדרך כלל בישיבות מגיעים גם הבוגרים, היו שם חיילים שהגיעו, בוגרי הישיבה. אבל העובדה שהקו הראשון נפרץ, ומי שנטל את הגה הגנה על אזרחי מדינת ישראל, היו שוטרים שנלחמו ממש בגופם ובמסירות נפש גדולה. ונפלו 59 שוטרים ביום הזה, ביום שבת שמחת תורה. 59 שוטרים ושוטרות, חוץ מגילויי הגבורה, ממש גילויי הגבורה של אלה שגם נשארו בחיים ונלחמו ממש עד הכדור האחרון. יושב איתי פה הרב של מחוז ירושלים, הרב שוקרון, ואנחנו היינו צריכים לזהות שוטר שמצאנו את הגופה שלו עם אקדח ביד וכדור אחד בקנה. היינו נשאר לו כדור אחרון שכנראה אנחנו לא יודעים בדיוק מה קרה, אבל העובדה שהוא נמצא, הגופה שלו הגיעה לשורה בצורה כזאת עם אקדח, כלומר פרקנו את האקדח, מצאנו את הכדור האחרון שנשאר לו, מלמדת שהוא נלחם עד הכדור האחרון, פשוטו כמשמעו. אנחנו אחר כך גם נודע לנו מה היה הסיפור שלו, הוא באמת נלחם בגבורה, הוא ידע שהוא הולך למות. ולא הסכים להתפנות, הוא פשוט נלחם עד הכדור האחרון. אני לא יודע אם יצא לבחורים פה בישיבה לשמוע, אבל המשטרה בעצם הבטחה את המסיבה המפורסמת בצומת רעים, ובדיוק התחלפה, בשש וחצי בבוקר מתחלפים המשמרות, בשבע מתחלפים המשמרות, שש וחצי היה כבר המפגש בין שתי המשמרות, המשמר היוצא והמשמר הנכנס. בעצם כוח של המשטרה היה שם כפול ברגע שבו המחבלים חדרו את גבולות המדינה, ולשוטרים היו רק אקדחים, אך ורק אקדחים, והם ידעו, כל השוטרים שנהרגו כשיפתחו את המסיבה, ידעו שהם ימותו. אנחנו רואים מההודעות וואטסאפים, בתור הרב הראשי למשטרה, אני עובר גם בין המשפחות השכולות, והמשפחות מראות לנו
את ההודעות האחרונות ששלחו להם השוטרים והשוטרות שיפתחו שם במקום, ממש מוסרי נפש, מסרו את הנפש שלהם כדי שכמה שיותר אזרחים יוכלו לברוח, והם נשארו במודעות, בתודעה, שהם כנראה לא ייצאו חיים מהמקום הזה. ובעקבות השבת הזאת, משטרת ישראל נפרסה בכוחות עצומים. אני לא יודע כמה בחורי הישיבה כאן מכירים את המשטרה. המשטרה היא לא רק שוטרים שנותנים דוחות, או חלילה כשיש אירועים שצריך לפנות הפגנות, דברים מהסוג הזה, סדר ציבורי. יש יחידות מיוחדות למשטרה, לא מעט יחידות מיוחדות. אני מתאר לעצמי שיצא לכם לשמוע על השבוע שעבר, על הכניסה לבית חולים בג'נין. תוך כמה דקות חיסול המחבלים ויציאה משם. זה לא צבא, זה משטרה, זה שוטרים מיחידות מיוחדות. ימ"מ. לא רק ימ"מ, אלא גם ימ"ס של מחוז ש"י, ימ"ס ראשי תיבות, יחידות מסתערבים. יש לנו כמה יחידות מסתערבים, ויש לנו יחידות שקופות, וכל מיני יחידות שהמטרה שלהם היא מלחמה בפשיעה החמורה ומלחמה בטרור. משנת תשל"ד מדינת ישראל החליטה שמשטרת ישראל אחראית על ביטחון הפנים של מדינת ישראל גם בנושא הטרור, ולכן המשטרה משבת שמחת תורה לקחה פיקוד על כל האזורים הפנימיים במדינת ישראל, חוץ מהגזרה שעליה הייתה אחראית, היה אחראי צה"ל, לפני שצה"ל העביר את כובד הלחימה מחוץ לגבולות המדינה. ואנחנו ברבנות המשטרה נשאלנו על הגדר ההלכתי, כאילו מה מותר ומה אסור לעשות בשבתות. תודה רבה. בעקבות המלחמה. עכשיו אני רוצה לומר משהו בסיסי. משטרה לא עוסקת בפיקוח נפש. אנחנו יודעים שמותר לחלל שבת רק על פיקוח נפש. דבר שהוא לא פיקוח נפש, לא מחללים את השבת. ומשטרה, בניגוד לכל שאר גופי הצלה והביטחון במדינת ישראל, לא עוסקת בפיקוח נפש. אם הגענו למצב של פיקוח נפש, אז המשטרה כבר לא עשתה את עבודתה. אם אני ארצה להשתמש בדוגמה בולטת, זה אסון מירון. המשטרה נמצאת בוועדת חקירה בגלל שהתפיסה הבסיסית שהמשטרה הייתה אמורה למנוע את המצב שבו לצערנו הרב היה דוח הגדול ואנשים מצאו את מותם במירון, בהילולה של רבי שמעון בר יוחאי. המשטרה עוסקת בעיקר במניעה ובהרתעה, לא בפיקוח נפש. יש כמובן אירועים של פיקוח נפש שהמשטרה מגיעה בדיוק ומצילה חיים, אבל זה לא עיקר עבודת המשטרה. ולכן כל הפוסקים שעסקו במשמעות עבודת המשטרה במדינת ישראל בשנות ה-50, כשהמדינה קמה ב-48 ורבה הראשי של ארץ ישראל היה אז הרב הרצוג, והוא שולח לחמישה רבנים פוסקים שאלה על עבודת המשטרה בשבת, לציץ אליעזר, ליסקיל עבדי, לרב אונטרמן שהיה רבה של תל אביב, וכולם עונים לו פחות או יותר באותה לשון, שמכיוון שהמשטרה לא עוסקת בפיקוח נפש במובן הקלאסי, זה לא כמו רופא, או לא כמו אחות, או לא כמו חייל, או לא כמו איש שמתנדב במד"א או בהצלה, שהוא כשהוא קוראים לו בשבת הוא מגיע לאירוע של פיקוח נפש. המשטרה, חוץ מאירועים של אלימות, ככותב הרב הרצוג בספר שלו ותשובות היכל יצחק, אם יש אלימות בשבת אז המשטרה צריכה להגיע, אבל שאר הקריאות שקוראים למשטרה או בכלל לסייר ברחובות בשבת, זה לא פיקוח נפש. לא יעלה על הדעת שנתיר לניידות של אמבולנסים לסייר ברחובות, אולי מישהו יקבל דום לב, או אין היתר הלכתי לניידות של כיבוי אש להסתובב במקומות מועדים לשריפה בקיץ, אולי יתפתח שם שריפה. אם תהיה שריפה, יתקשרו
102, ותבוא ניידת כיבוי אש. אם חס ושלום מישהו לא הרגיש טוב בבית הכנסת, נתקשר 101, נזמין את מד"א או את הצלה. אבל משטרה היא מסיירת ברחובות עם ניידות ולכאורה, תודה רבה רב, חילה, הכל טוב, ולכאורה זה איזה היתר הלכתי יש לדבר כזה. ולכן הרב הרצוג והרב אונטרמן והציצי לעזר הרב ולדנברג, שהיה אז רבה של בית החולים שערי צדק, והשכיל עבדי רבי עובדיה עדיה, כותבים תשובות הלכתיות, וכולם מגבים בעצם את העיקרון שמציג הרב הרצוג, שאם לא עובדים בפיקוח נפש, אין היתר למשטרה לחלל שבת באיסור דאורייתא. והראשון שמשנה את ההגדרה הזאת זה ראש ישיבת מרכז הרב באותם הימים, הרב שאול ישראלי, זכר צדיק לברכה, שכתב תשובה מאוד מפורסמת ויסודית. הוא בעצם מגיב על התשובה של הרב הרצוג, ואני עשיתי חשבון, באותם השנים הרב ישראלי היה בסביבות גיל 40, הוא היה אז רבה של כפר הרואה, הוא הוציא ביטאון של תורני, הלכתי, ושם היו מפרסמים את התשובות, שם פרסם הרב הרצוג את התשובה ההלכתית שלו לגבי עבודת המשטרה, והרב ישראלי לוקח את התשובה של הרב הרצוג ומפרק אותה, ממש, כותב דיבור המתחיל בתשובה כך וכך, והרב ישראלי מאיר, או כדרכם של תלמידי חכמים, כותב תגובה שחולק את הרב הראשי של אותם הימים, הרב הרצוג, שהיה תלמיד חכם, היה מוכר אחד מגדולי הפוסקים של אותו הדור. הרב ישראלי בעצם מלמד על עיקרון חדש, שתי עקרונות הלכתיות חשובות ויסודיות שאני רוצה לשים אותם כאן על השולחן יש בתשובה של הרב ישראלי. הדבר הראשון שהרב ישראלי מחדש, הוא מתחדש ביטוי, מושג הלכתי שנקרא מכשירי פיקוח נפש. יש לו טענה הלכתית מעניינת מאוד. הוא טוען בניגוד, זה בניגוד ממש למקובל, למה שהיה המסורת ההלכתית. אנחנו יכולים ממש לעקוב ולראות איך שבמשך 300-350 שנה בספרות השו"ת גדולי הפוסקים מעתיקים בעצם עיקרון הלכתי שפיקוח נפש שמחללים עליו את השבת זה רק פיקוח נפש לפנינו. קרה אירוע, תזמין אמבולנס. יש שריפה, תזמין כיבוי אש. אבל לא מחללים שבת, בטח לא באיסור דאורייתא כשאנחנו מדברים על משהו שאולי עתיד לקרות. אין דבר כזה. והמשטרה הרי מסיירת ברחובות כי אולי לכאורה, כי אולי יהיה אירוע, כי ויש ערך לכאורה לנוכחות של הניידת ברחובות. אז איזה היתר הלכתי יש לדבר הזה, איזה פיקוח נפש יש פה. והרב ישראלי מחדש את המושג שנקרא מכשירי פיקוח נפש. הוא מוכיח את זה בשתי הלכות. אני אציין רק אחת מהן כי אנחנו באמצע הלילה ואני לא רוצה להאריך בדיבור. אני בעזרת השם מסיים באחת, זה בסדר הרב? אחת בסדר, כן אחת. אז רק כדי שיהיה לנו זמן קצת לפתח את יש הלכה ברמב״ם בפרק ב' מלכות שבת שהרמב״ם כותב הלכה שמופיעה בגמרא במסכת עירובין בדף מ"ה, כל היוצאים להציל חוזרים למקומה. כך אומרת הגמרא. הגמרא בעצם מקשה מהסוגיה במסכת ראש השנה בדף כ"ט, שהגמרא שם לכאורה אומרת שאלה שכן כל היוצאים לקדש את החודש הם מגיעים לירושלים, אז נתנו להם 2,000 אמה לכל רוח, וכן כן יצא להציל מפני השריפה והחיה, כן, שיולד, יש להם 2,000 אמה לכל רוח. אז הגמרא שואלת במסכת עירובין, איך שני המקורות האלה מסתדרים אחד עם השני? כי משמע בגמרא במסכת עירובין, במשנה במסכת עירובין, שכל היוצאים חוזרים למקומם גם בלא הגבלה, בלי שום קשר ל-2,000 אמה. והגמרא מביאה תירוצים. והרמב"ם לכאורה מתעלם מהתירוצים של הגמרא, ומעתיק בפרק ב' בהלכות שבת, בהלכה האחרונה בפרק, כל היוצאים להציל חוזרים למקומם. והרמב״ם עושה, כותב, מוסיף
טענה שלא מופיעה בגמרא, בכלל לא מופיעה בגמרא. מה הטעם? שמא תהיה מכשילן לעתיד לבוא. מה זה שמא תהיה מכשילן לעתיד לבוא? שאם לא נתיר לו עכשיו לחזור, הוא יצא עכשיו להציל, הייתה שריפה, עזבו בשבת את היישוב, יצאו להציל מהשריפה, עכשיו הם שואלים האם מותר לחזור ליישוב או אסור לחזור ליישוב. אני מדבר יישוב כי אני גר בתלמון, ביישוב תלמון, וסיפרתי בכמה הזדמנויות, היו שנים שכל יום כיפור היו מטרידים אותנו, השכנים שלנו היו דואגים לייצר לנו שריפה ולהוציא את ה... היה לנו כיתה של יחידה של כיבוי אש, הם היו יוצאים תמיד באזור תפילת נעילה, הם היו חוזרים מפויחים. שאלה, מותר לחזור או אסור לחזור? אז הרמב"ם אומר, כל היוצאים להציל חוזרים למקומם, שמא תהיה, מהטעם של שמא תהיה מכשילן לעתיד לבוא. זה לא מה שכותב הרמב"ם בפרק כ"ז בהלכות שבת. שם הוא מביא את הגמרא במסכת ראש השנה, שהיוצאים להציל יש להם רק 2,000 אמה, ומותר להם לחזור במקומם רק אם הם נמצאים במקום סכנה. שזה התירוצים של הגמרא במסכת עירובין. נשים את זה רגע בצד, הרב ישראלי טוען, בניגוד להרבה מאוד שיטות באחרונים שטוענים שהפסקים ברמב״ם הם בעצם משלימים זה את זה, כי הרמב״ם בפרק ב' כתב כלל ובפרק כ"ז הוא פירט את הכלל, רב ישראלי טוען שהרמב״ם בפרק ב' עומד בפני עצמו, והרמב״ם מתיר איסור דאורייתא לחזור הביתה מהטעם שמא תהיה מכשילן לעתיד לבוא. ואז שואל הרב ישראלי, מה זאת אומרת? הרי פיקוח נפש הוא לא לפנינו, אנחנו מתירים איסור דאורייתא, הרמב״ם. אגב, הסתירה ברמב״ם היא גם סתירה בשולחן ערוך. כי בסימן שין כ"ט, מרן השולחן ערוך מעתיק את הרמב״ם בפרק ב'. ממש, מילה במילה. ובסימן תכ"ו, הוא מעתיק את הרמב״ם בפרק כ"ז. ולא מעירים, השולחן ערוך, מרן הבית יוסף, כאילו הוא מביא בבית יוסף, הוא לא מעיר שיש סתירה, וגם המשנה ברורה לא כותב שיש סתירה, כאילו התעלמו מהסתירה, זה סתירה לכאורה מפורשת. הרב ישראלי טוען, שאם הרמב״ם באמת מתיר איסור דאורייתא, מהטעם שמא תהיה מכשילן לעתיד לבוא, זאת אומרת שמחללים שבת גם אם הפיקוח נפש הוא לא לפנינו, אלא כל דבר שיתרום לנו, או נגיד את זה במילים אחרות, אם לא נעשה אותו עכשיו, אנחנו נגיע למצב של פיקוח נפש, מחללים שבת גם עכשיו. זה נקרא מכשירי פיקוח נפש. יש פיקוח נפש? מחללים שבת, ברור. והרמב"ם מחדש דין של מכשיר פיקוח נפש. אם לא תעשה אותו, אתה מכשיר בעצם... הפעולה שלך עכשיו, שאתה עושה אותה עכשיו, אתה מחלל עכשיו שבת, כדי להכשיר מצב שאם יבוא פיקוח נפש, יהיה מותר לחלל עליו שבת. חידוש עצום של הרב ישראלי. הרב, מה עם התשובות של האחרונים? מדב יהודה, חתם סופר. אז הזכרתי את זה, שזה המסורת שהרב ישראלי לכאורה יוצא כנגד המסורת הזאת. הרב ישראלי יתן ניתוחי מתים בשבת? לא אמרתי את זה, לא אמרתי את זה. אבל לגבי... רגע. לגבי, קודם כל, פיקוח נפש, הרב ישראלי מחדש. אגב, מי ששינה את ההגדרה של הנודע ביהודה והחתם סופר, עוד לפני הרב ישראלי, זה החזון איש. החזון איש בשלוש מקומות כותב שפיקוח נפש זה לא איתה כמן ולתה כמן, אלא מצוי ולא מצוי. לדעתי, הרב ישראלי אומר משהו אחר מהחזון איש. לא עניין של מצוי ולא מצוי, אלא מכשירי פיקוח נפש. כל דבר שאם לא תעשה אותו, תגרום לכך שבעתיד תגיע למצב של פיקוח נפש, מותר יהיה לך לעשות אותו עכשיו. זה חידוש עצום, אבל אל תשאלו אותי שאלות, כי אנחנו לא נספיק. תעשו אחר כך שיעורי בית, בסדר? אני אומר את זה, את הדברים. דבר שני, עיקרון שני שהרב ישראלי מחדש, הוא מביא את הגמרא במסכת, גמרא ידועה, מסכת שבת בדף מ"ב. יש שם מימרא של שמואל, ששמואל אומר שמכבים מתכת של עץ, גחלת של עץ, ולא גחלת של מתכת בשבת. מכבים גחלת של מתכת, סליחה, מכבים גחלת של מתכת ולא של עץ, משום מה הטעם? משום נזק הציבור. מה ההבדל בין גחלת של מתכת לגחלת של עץ? בפשטות רש"י אומר במקום, כיבוי גחלת של מתכת זה מלאכה שאינה צריכה לגופה, שזה לא איסור דאורייתא אלא איסור דרבנן.
ומשום נזק הציבור, מותר לחבות גחלת של מתכת. אבל לא גחלת של עץ, כי גחלת של עץ, איזה איסור זה? דאורייתא, כי זה מלאכה צריכה לגופה, אתה עושה פחמים. ומכיוון שאתה עושה פחמים, איסור דאורייתא, לא התירו איסור דאורייתא משום נזק הציבור. והיינו, אם אדם זרק מנגל בשבת לרשות הרבים, אסור לחבות המנגל הזה. אבל אם אדם זרק פלטה של שבת חמה מחוץ לחלון, זרק אותו לרשות הרבים, והפלטה הזאת חמה, יהיה מותר לחבות אותה. למה? מאיזה טעם? נזק הרבים. והיינו, מי שיגע בפלטה הזאת, הוא עלול לחבות. כדי שלא תהיה לו קביעה, ילד קטן, כן, יכול להסתכן. כדי שלא יהיה מצב כזה, מותר לחבות גחלת של מתכת, כי זה איסור דרבנן. אבל לא התירו איסור דאורייתא, כי איסור דאורייתא מתירים רק משום פיקוח נפש, לא משום נזק הציבור. כך כותב רש"י. הרמב"ן, בחידושים במקום, אגב, שאני מראה את הרמב"ן הזה לגדולי פוסקים, ממש, אני מביא את הדברים האלה ל... אני, ברוך השם, בא במגע עם גדולי הפוסקים בדור. אני מראה את הרמב"ן הזה, הם לא, לא כולם מכירים את הרמב"ן הזה, זה רמב"ן מאוד מאוד חשוב בחידושים, שמביא שיטת גאונים, שגם רב שלמה זלמן אוירבך השתמש בזה כצירוף. הרמב"ן כותב בשם שיטת גאונים שההבדל בין גחלת של מתכת לגחלת של עץ זה לא בגלל שגחלת של מתכת זה איסור דרבנן, מלאכה שאינה צריכה לגופה, וגחלת של עץ זה איסור דאורייתא. שניהם איסור דאורייתא לשיטת הגאונים. אז למה גחלת של מתכת מותר לחבות בשבת וגחלת של עץ אסור? כי גחלת של עץ פחמים, רואים אותם, אתה רואה שהן אדומות, אתה רואה שיוצא מהם עשן, אז אנשים נזהרים. אבל גחלת של מתכת, פלטה חמה, לא נראית, אף אחד לא יודע שהיא חמה, ומישהו עלול לגעת בזה, ואם הוא ייגע בזה, מה יקרה לו? מה יקרה לו? מה יקרה? מי שיגע בפלטה חמה, מה יקרה לו? קביעה. נזק הרבים, לא פיקוח נפש. והם התירו לשיטת הגאונים נזק הרבים גם באיסור דאורייתא. ואז על זה שואל הרמב"ן בחידושים שלו, הרי נזק הרבים זה לא פיקוח נפש, אז מה היתר הזה? ואז הוא כותב בשם נזק הרבים כפיקוח נפש דמי. בחידושים של הרמב"ן מופיע המילה ושמה. הרשב"א בחידושים שלו אפילו לא כתב בשמה, אלא הוא כותב מכאן שנזק הרבים שווה פיקוח נפש, וככה מובא בחידושים של הר"ן, וככה מובא ברשב"א, בריב"ש, ממש בית מדרש שלם הספרדי, אתה יכול לראות ממש הם עתיקים אחד מהשני, שנזק הרבים חשיב כפיקוח נפש. היסוד הזה יש הרבה מאוד מקורי באחרונים, אבל הרב ישראלי כותב בסוף התשובה שזה מקור שאפשר לצרף אותו, צרף אותו לחלק הראשון של התשובה שלו, שגם מכשירי פיקוח נפש כפיקוח נפש דמי, ולכן בצירוף שני הדברים האלה יחד הוא מתיר לניידות משטרה לסייר ברחובות גם כשאין קריאה מאה. חידוש. כשאני נכנסתי לתפקיד שלי כרב ראשי למשטרה, בלי התשובה של הרב ישראלי, לא יודע מה הייתי עושה עם הדבר הזה. לא, למדה לא. משטרה. מה ההבדל? מה ההבדל? יש הבדל. יש הבדל. יש הבדל. יש הבדל בין מדה למשטרה. מבחינת ה... הרבה הרבה הבדלים יש, כן. אבל בואו נשאיר את זה. קודם כל, מכשירי פיקוח נפש, זה עיקרון הלכתי. זה עיקרון הלכתי של הרב ישראלי. ובהקשר של המשטרה, מכיוון שהמשטרה עוסקת בנזק הציבור, בנזק הציבור, היא אחראית על שלום הציבור, היא אחראית על ביטחון הציבור, זה התפקיד של המשטרה. ומכיוון שהיא אחראית על שלום הציבור ועל ביטחון הציבור, הצירוף הזה של שני הדברים האלה גם יחד יוצרים היתר הלכתי לניידות המשטרה לסייר. כי למה? כי מניידת המשטרה לא תסייר, לא תסייר, מה יקרה ברחובות? אם האנשים ידעו שהמשטרה לא מסיירת בשבת, מה יקרה ברחובות? אומר רב ישראל, מישהו יום אחד ימות מזה. ומכיוון שמישהו יום אחד ימות מזה, זה מכשיר פיקוח נפש. מכשיר פיקוח נפש כזה. כשמדובר על ציבור, יש לו יותר הלכתי לחלל שבת באיסור דאורייתא. הרב, אתה
במכינה שאני קוטע שוב, אבל... זה טוב שאתה קוטע, אבל אני חייב להמשיך את שלי. אני, אם תרצה אחרי אחד, אנחנו נסיימים פה, אני אתן... אי אפשר שבגלל שאלה שלך אנחנו... אתה מקבל. ממש. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אבל זה שאתה, זה שאתה מכילה, זה שאתה עירני עכשיו ב-12:30 עם זה, סימן שאני הצלחתי כבר בחלק הראשון של השיעור. אני אומר, המסיבה הזאת הייתה חילול שבת המוני. אבל אני אמרתי שאני לא עונה לשאלות. איך המשטרה מגבה... אני אמרתי שאני לא עונה לשאלות, זה לא פייר, אני אראה לך לא... חייב להיות שווה לכולם. אחר כך מה יגידו השוטרים עושים אכיפה בררנית. צריך להיזהר מזה מאוד. בטח בימינו. אני רוצה לבנות עוד קומה, רבותיי. בזמן שנשאר לי. אני אתחיל עם זה ש אני בשבת שמחת תורה המצב הביטחוני התערער בצורה דרמטית. אני לא מדבר עכשיו על ההרגשה של האזרחים, שזה הרבה אנשים האירוע של חדירת אלפי מחבלים שפשוט חתכו גדר ונכנסו עם טרקטרונים ועם מכוניות ועם נשק והצליחו לעשות שמות ממש, גרם להרבה אנשים חרדה. אלא אני מדבר גם מהצד הזה שאנחנו בוגרים של אירועי שומר החומות, ובערים המעורבות חווינו בשומר החומות אירועים לא פשוטים. המשטרה היא אחראית, כמו שאמרתי, על שלום וביטחון הפנים של מדינת ישראל, והיה ברור שהאירועים האלה יכולים להיות השראה. האירועים של שבת שמחת תורה עלולים להיות השראה גם ליהודה ושומרון, שלא נדבר על בצפון, על החיזבאללה, שהם באמת אחרי יומיים כבר הצטרפו לחגיגה, וגם לערים המעורבות. והמשטרה גייסה הרבה מאוד, ביום הראשון, כבר בשבת גייסה מילואים, מילואים, משטרה, הכוונה זה כולל מג"ב, אתם יודעים שמג"ב זה תחת המשטרה, גייסה המון מילואים, בעצם איבטה את כל הכוחות של המשטרה גם ביהודה ושומרון וגם בערים המעורבות, והתחילו להגיע שאלות הלכתיות לרבנות המשטרה של מה מותר ומה אסור, וברור שמדובר באירוע מבחינה הלכתית שונה, כי אנחנו כבר לא בשגרה, אנחנו במלחמה. מצד שני, מעולם לא דנו בפוסקים מהם הגדרים ההלכתיים של ביטחון הפנים כשיש מלחמה. כן, זאת אומרת, הצבא, ברור שהצבא נלחם, ובשעת מלחמה זה הלכות מלחמה לצבא, אבל מה קשה בין הלכות מלחמה למשטרה? כאילו, איך אנחנו מיישמים את העקרונות של הלכות המלחמה לביטחון הפנים, שגם הוא היה מאוים? אף אחד מאיתנו לא ידע שברוך השם, ברוך השם, גם בערים המעורבות, וגם בערים שנמצאים על הגבול, כן, של ערים עוינות, או שעלולים להיות שם גורמים עוינים, שעלולים לצאת מהמקומות האלה, זה לאו דווקא יהודה ושומרון. גם אפולה היא נמצאת לכאורה, כן, קרובה, גם לג'נין, אבל גם לערים אחרות. היה ברור שמישהו צריך להחזיק עכשיו את ביטחון הפנים של מדינת ישראל, שאם חס ושלום מישהו ירגיש שיש איזשהו חולשה בביטחון הפנים, אנחנו עלולים חלילה וחס להגיע למקומות לא טובים בהשראה של האירועים של 7 באוקטובר, של שבת שמחת תורה. אתן לכם רק דוגמה שדיברו איתי השבוע המפקדים הבכירים. אני מאוד התעניינתי להבין למה היה צריך, יש עבירות הסתה בתקשורת, כן, החברתית, במיוחד בימים הראשונים. אזרחי מדינת ישראל, כן, כתבו פוסטים נוראים, כן, שהיללו ושיבחו.
והיה חשוב לי להבין, הלכתית, בשביל התשובה הלכתית, לא, לא מבצעית, היה חשוב לי להבין, המשטרה הגיבה באפס סבלנות, אפס סבלנות. הישבו צוותים שלמים על הרשתות החברתיות, וירתו כל דבר שנחשד, שנחשד בהסתה, היו דברים שלא לא היו קשורים להסתה, אבל הכניסו זה, פאק, הלכו עצרו אותם. עכשיו, שואלים אותי שוטרים, שומרי שבת, האם מותר בשבת לנסוע עם ניידת, לעצור אנשים שהם חשודים בהסתה, לעצור אותם, להביא אותם לתחנה, האם מותר לחוקר שומר שבת לחקור אנשים שהם חשודים בהסתה? לא יקרה כלום אם יביא אותם במוצאי שבת, ולא יקרה כלום אם יחקרו אותם במוצאי שבת. כלום לא יקרה, לכאורה. אז מה הדחיפות? מה הדחיפות? לשאול מפקדים מה הדחיפות של הדבר הזה. ואתם יודעים מה המפקדים אומרים? תשובה. מה המפקדים אומרים? תנו סברה. ביומו תיתן שכרו, באותו יום שזה חם, אתה נוגע בזה. אתה צודק, אבל תנו לי רגע, תחדדו לי את זה. אם אתה לא מראה שאתה חזק ואתה מגיב מהר, אתה משדר חולשה. יש לזה השלכות לדבר הזה, הלכתיות. בשבילי זה יש השלכות הלכתיות, הלכתיות. ופה אני רוצה באמת, יש לי 20 דקות לדבר, אז אני אשתדל לעמוד בזמן. ועוד הידועה, מחלוקת גדולה באמת בפוסקים, גדולה שלא הוכרעה, האם השבת היא הותרה או השבת היא דחויה. לא ניכנס למקורות, כי זה עכשיו לא, למרות שרציתי לדבר קצת על המקורות של, של הדין הזה, אבל בסוף אם אנחנו מנגזים את ה... ברור, כן, יודעים מה זה הותרה ודחויה. הותרה, הכוונה שהשבת היא ברגע שיש חולה שיש בו סכנה, זו הדוגמה שהגמרא מביאה. ההשראה לדיון הזה הוא בגלל הלכות קורבנות, האם טומאה הותרה בציבור או דחויה בציבור, סוגיות מפורשות במסכת יומא, שלא ניכנס אליהם עכשיו כמובן, אבל זה מובא בראשונים במחלוקת, כאשר יש חולה שיש בו סכנה וצריך לשחוט לו, צריך לשחוט לו בהמה כדי שיוכל לאכול בשר, ויש בשר פיגולים, האם מותר לשחוט בשבילו או שלתת לו את הבשר פיגולים? בין שאר הסברות שנכנסו לתוך הדיון ההלכתי, יש תשובה של המהר"ם מלובלין, המהר"ם מלובלין, מהר"ם מרוטנבורג, אחרוני הראשונים, רבו של הראש, הוא כותב שכמובן, שמכיוון שהשבת היא הותרה, ולכן מותר לשחוט אף על פי שיש לו בשר פיגולים שאפשר לתת לחולה שיש בו סכנה. לעומתו יש תשובת הרשב"א, שהרשב"א כותב שמכיוון שהשבת היא דחויה, אסור לשחוט. אם יש לו בשר פיגולים, עדיף לתת לו בשר פיגולים. זה בעצם המקורות שבהם הראשונים דנו לראשונה, האם השבת היא דחויה בפני פיקוח נפש או היא הותרה בפני פיקוח נפש. זאת אומרת, נפקא מינה לכל הדיון הזה, כשיש לך חולה שיש בו סכנה, האם מותר לעשות בשבילו דברים גם כשיש לך פתרונות אחרים? או שלא, מכיוון שהיא דחויה, זה יום יום שבת, נו, אז אתה לא יכול, אתה חייב לצמצם כמה שאפשר את ה... יש מגיד מישנה מאוד מפורסם, שהמגיד מישנה כותב, חולה שיש בו סכנה, משמע לכל צרכיו מחללים, אף על פי שאין במניעת הדבר שעושים לו סכנה. אין יותר מפורש מזה. מבוכה גדולה בפוסקים בדעת הרמב״ם, מבוכה גדולה בפוסקים בדעת השולחן ערוך. יש כאלה שרצו לתלות את המחלוקת של מרן השולחן ערוך והרמ"א בסימן שכ"ח, האם עושים על ידי אינו יהודי או בשינוי, שהשולחן ערוך כותב שלא עושים על ידי אינו יהודי ולא על ידי קטנים אלא על ידי גדולי ישראל, והרמ"א כותב אגב, יש אומרים שאם לא, אם זה לא, אם זה לא מתעכב אז מותר בשינוי ויש לעשות בשינוי או על ידי גוי. יש כאלה שרצו לתלות את המחלוקת הזאת במחלוקת האם הותרה שבת או דחויה שבת. איך שלא נצא מזה, אגב, יש ביאור הלכה מאוד מאוד גדול בסימן שכ"ח, שהביאור הלכה עושה ממש, עושה בית מדרש, אוסף את כל הראשונים, ומראה איך שהמגיד מישנה הוא כמעט יחיד שסובר שהשבת היא הותרה, ורוב רובם של הראשונים סוברים שהשבת היא דחויה בפני פיקוח נפש. ויש תשובה מאוד מפורסמת של הרב עובד יוסף בספר של ראש בתשובות יחבי דעת, אחר כך הוא חוזר על זה גם בספר לוויית חן,
ששם הוא מראה שלמגיד משנה יש הרבה מאוד חברים בראשונים שסוברים ששבת היא הותרה, ולכן הוא חולק על המשנה ברורה, ממש נמצא כאילו זה מחלוקת המשנה ברורה והרב עובדיה יוסף, למרות שלא בהכרח יש ביניהם הבדל, מי שידייק טוב בביאור הלכה ומי שידייק טוב בתשובה בחווה דעת, לא זה המקום. הרב גורן, שהיה הרב הראשון של צה"ל ואחר כך הרב הראשי לישראל, הוא מחדש דין בהלכות מלחמה, לא מפורסם, לא מחדש שום דבר. הרב גורן מביא את הסוגיה במסכת שבת בדף י"ט על זה שאין נלחמים שלושה ימים לפני השבת, אבל אם התחילו אין מפסיקים כמובן, וכותב, אומרת הגמרא, כמו שאומר שמאי, אדרי דתא. הרב גורן שואל, מה זאת אומרת אדרי דתא? למה צריך להתיר את זה משום דיני פיקוח נפש? ומשם לומד הרב גורן שהיסוד בהלכות מלחמה הוא לא דיני פיקוח נפש, אלא הוא דין של אדרי דתא, דין של שמאי. ואני אקרא לכם את הדברים שכותב הרב גורן. עיקרון נוסף שהשגנו בהלכות מלחמה היא ההבחנה ביסוד היתר של לחימה בשבת. שימו לב למה שכותב הרב גורן. שאם המדובר במלחמה בקנה מידה מדיני ולא בהתגרות מקומית, מבוסס הוא על הקטגוריה המיוחדת של דרשת שמאי הזקן אדרי דתא, אפילו בשבת, ולא על פיקוח נפש הדוחה שבת. חוץ מהמקור, מה אתה מרוויח לכאורה בדבר הזה? כן, עוד משפט, אבל כל שלא קיים מצב של מלחמה באופן ארצי, על פני גזרה רחבה, אלא פעולה מקומית של חבורת מסתננים ושודדים, אז הייתה מתבסס על מצוות פיקוח נפש. יפה. אז מה אתה מרוויח שלומדים מלכות מלחמה מאדרי דתא ולא מלכות פיקוח נפש? כי אתה לא נכנס למחלוקת שהאם פיקוח נפש בשבת היא דחויה או הותרה. המקור של אדרי דתא בעצם הופך את הלכות המלחמה בשבת לגדר של הותרה, ואולי אפילו מעבר לזה. הרב יעקב אריאל, שהייתי אצלו ודיברנו איתו קצת על גדרי המלחמה, הוא טען שאדרי דתא זה הותרה. אבל אני חושב שיש מקורות באחרונים שלכאורה הגדר של אדרי דתא הוא יותר אפילו מאוטרה, כאילו אם יש אוטרה אז מה זה לא ניכנס לזה עכשיו, אבל זה כן, מה יכול להיות יותר, נכון, לכאורה מה יכול להיות, אבל יש דווקא מינות, לא ניכנס לזה עכשיו. אדרי דתא זה דין בהלכות מלחמה כאשר המלחמה היא כוללנית, כמו שכותב הרב, בקנה מידה מדיני ולא בהתגרות מקומית. במילים אחרות, המלחמה שחווינו בשבת שמחת תורה היא לא הייתה התגרות, לכאורה בהתחלה נראה כי זה מדובר באיזו התגרות מקומית, אבל ההשלכות של ההתגרות המקומית היו על כלל המדינה, על כלל אזרחי המדינה, שומר החומות, המערכות יחסים פה הרגישות עם כן, עם גורמים עוינים בתור כאזרחי מדינה, ובטח ביהודה ושומרון, שזה גבולות ממש ערי ספר, פשוטו כמשמעו, בעצם הפכו את כל המשטרה גם היא לפעול בשבת על פי העיקרון של אדרי דתא. אבל העיקרון הזה של אדרי דתא מלמד משהו נוסף, ופה אני רוצה, בעשר דקות שנשארו לי, אם יורשה לי לבקש שתפתחו את הלב טיפה. למה אני מתכוון? תראו רבותיי, יש תשובה מאוד מפורסמת של הרב עובדיה יוסף, האם מותר בשעת שלום לתת שטחים? הרב עובדיה יוסף בתשנ"ד במוסד הרב קוק, אני הייתי אז אברך בישיבה ובאתי לשמוע את השיעור הזה, הביא מקורות שלכאורה הוא לומד מהם שמותר לתת שטחים תמורת שלום. אחר כך הוא כתב על זה מאמר, זה התפרסם בתחום עם יוד, אני חושב שגם אחר כך בשאלות ותשובות יביע עומר, ומי שהגיב, על הדברים של הרב עובדיה יוסף היה הרב שאול ישראלי שהיה פה ראש הישיבה, גם הוא כתב מאמר שהתפרסם בתחום עם יוד על המאמר של הרב עובדיה יוסף. אבל בתוך המאמר של הרב עובדיה יוסף
הרב בן יוסף דן בגדר של עיר ספר. הגמרא במסכת עירובין בדף מ"ה אומרת שבערי ספר מחללים שבת אפילו על תבן וקש. ורש"י אומר, מה הסיבה שמחללים שבת על תבן וקש? אומר רש"י, שמא ילכדוה ומשם תהיה הארץ נוחה להיכבש לפניהם. אומר הרב יוסף, מה זאת אומרת? מה זה הטעם הזה של שמא ילכדוה? לכאורה מה רש"י היה צריך להגיד? למה מותר בעיר ספר לחלל שבת אפילו על תבן וקש? כי פיקוח נפש. רש"י לא משתמש במילים פיקוח נפש. רש"י אומר, שמא ילכדוה ומשם תהיה הארץ נוחה להיכבש לפניהם. אומר הרב עובדיה יוסף, שכנראה רש"י סובר שערי ספר מותר לחלל שבת לא מדיני פיקוח נפש, אלא מדיני כיבוש הארץ, מדיני הריבונות. כדי לשמור על ריבונות ישראלית, מותר לחלל שבת גם על תבן וקש. הרב עובדיה יוסף טוען שגם האור זרוע, שמעתיק את הדין של ערי ספר, את הגמרא במסכת עירובין בדף מ"ה, מבלי להזכיר מילה על פיקוח נפש, וזה בניגוד ראשונים אחרים, שכשהם מזכירים את דין ערי ספר, הם מזכירים פיקוח נפש. הרעבן הוא מביא שם כמה ראשונים. אבל לא רש"י, ולא האור זרוע, מזכירים את הביטוי פיקוח נפש. זאת אומרת, טוען הרב עובדיה יוסף, הם כנראה מצטרפים לדעת הרמב"ן המפורסם בהשגות שלו על ספר המצוות של הרמב"ם, שסובר שיש מצוות יישוב הארץ בשני מישורים. במישור הפרטי, שבמשך 2,000 שנה יהודי שעזב את ארצות המזרח או את ארצות המערב ועלה לארץ והתיישב פה, קיים מצוות יישוב הארץ. אבל הרמב"ן לא מסתפק רק במצווה הפרטית, אלא טוען שיש גם מצווה כללית של מצוות יישוב הארץ, שזה להקים פה שלטון, כן? שלא תהיה הארץ, איך כותב הרמב"ן? מכירים, נכון? לא נעזנה ביד האומות. אומר הרב עובדיה יוסף שהמצווה הכללית הזאת היא גם דעת רש"י בערי ספר ודעת האור זרוע. הוא מוסיף לזה גם את שיטת הרוגת שובר על הרמב"ם. נקרא לכם ממש את הדברים שהרב עובדיה יוסף אומר, והנה לפי פירוש רש"י והאור זרוע, שפירשו שמשם תהיה הארץ נוכל להיכבש לפניהם, יש לומר שאין זה מדם מפיקוח נפש, אלא משום מצוות כיבוש, הכיבוש עצמה, שכיבוש ארץ ישראל שעוד דוחה שבת. מה זה כיבוש ארץ ישראל? זה הריבונות הישראלית. היכולת שלנו לשבת בארץ, לשלוט בארץ, היא כשלעצמה מהווה היתר כדי לחלל שבת, כדי לממש את הריבונות. כמו שאמרו בשבת, עד רדידה אפילו בשבת. לכן ראיתי לגאון רוקד שובר בספר צופנת פענח על הרמב״ם, שכתב דעיר הסמוכה לספר, אין זה מגדר פיקוח נפש, אלא רק משום כיבוש. והרי במלחמת חובה מותר אפילו להתחיל בשבת, כי דעית בירושלמי, אין שם. והרב אורן מרגליות, שחיבר ספר מרגליות הים על מסכת סנהדרין, כותב, זהו יסוד חשוב בהלכות מדינה. זאת אומרת, הרב עובדיה יוסף השתמש בזה כדי להסביר את הנימוקים ההלכתיים שלו. אני אבל רוצה עכשיו להשתמש בזה לעניין של המשטרה. מה המשטרה בעצם עושה? מה משטרת ישראל עושה? כשמשטרת ישראל אוכפת את החוק ואת הסדר הציבורי, והיא לא נותנת לאנשים לנהוג בפראות בכבישים, והיא לא נותנת לעבריינים לעבור על החוק, יש מקומות בארץ שאם לא הייתה משטרת ישראל, לא היה שם שום חוק וסדר. לא היה שם שום מימוש של היבטים של ריבונות ישראלית. מי שבעצם במקומות האלה מממש את הריבונות, את השלטון הישראלי, זה רק משטרת ישראל. שם משרדי הממשלה נכנסים לשם. לא מגיעים לשם. רק המשטרה, כשהיא נכנסת שם ואוכפת את החוק, על כל מיני דברים, שלא ניכנס אליהם עכשיו, היא מממשת את הריבונות הישראלית. והרב עובדיה יוסף הזכיר את האתרי דתא, אבל במקום הרבה יותר חזק, זה השפת אמת. הוא מאוד מפורסם, על מסכת שבת בדף י"ט, כותב השפת אמת, על הסיפור של האתרי דתא, נראה דוודאי לא מהר בדעיק הסכנה.
למה צריך פסוק אדרילטה? אם יש סכנה, יש סכנה, אז נלחמים, בגלל הסכנה, פיקוח נפש. ואם כן, למה לקרוא אדרילטה? על כוכך צריך לומר, זה מילים. דמה יראה איך יש ידנו תקיפה? מה זה ידנו תקיפה? מה זה ידנו תקיפה? אנחנו שולטים, אלא שעל ידי ההפסק בשבת יתבטל הכיבוש. וואו. ואת תקרא למי מרדה, כיבוש דוחה שבת. מדהים, הדברים של השפת אמת הם מדהימים. יוצא שאדרי דתא הוא לא רק גדר בהלכות מלחמה, אלא אדרי דתא לפי השפת אמת, לפי הרב עובדיה יוסף בדעת הרש"י והאור זרוע, שמבוססים על הרמב"ן בספר המצוות, בהשגות של ספר המצוות, זה גדר הלכתי, שכשהבאתי אותו, הבאתי את הגדר הזה לרב דוב ליאור, הוא אמר לי, תשמע, זה יסוד חשוב. זה יסוד חשוב. היו רבנים אחרים שאמרו לי, צריך להיזהר מזה. אבל אני מביא אותו כי אנחנו לומדים תורה עכשיו, לא בהכרח. כדי לממש ריבונות, כדי לממש ריבונות, דיינו, אם אנחנו נפסיק אותה בשבת, אז מישהו עלול לפרש את זה כחוסר שליטה או כחוסר מימוש של הריבונות, מותר לחלל שבת על הדבר הזה. זה מדהים, שרב צדוק הכהן, שהוא דן מה זה ריבונות, מה זה לממש ריבונות, מה זה מצוות יישוב הארץ לשיטת הרמב"ן, דברים מפורסמים, הוא כותב, אין נקרא יישוב אלא בישיבה בשלווה, והיינו שהם אדוני הארץ. והיינו, כדי לממש, מי זה שמממש את העובדה שאנחנו אדוני הארץ? רק המשטרה. אף אחד אחר לא. אני חושב שבני תורה ידעו את זה. אף אחד אחר לא מממש את הריבונות. הצבא הוא תמיד עם הפנים החוצה. הוא נלחם, הוא כובש. מי יגרום שבתוך מה שכבשנו, יהיה אפשר לחיות בשלווה? יהיה חוק, יהיה סדר. הבנות שלנו יוכלו ללכת בבטחה ברחובות, בלי שאף אחד יאיים עליהם. כי יש משטרה, יש גוף שאחראי לזה שאם חס ושלום מישהו תוקף, יש הפרת סדר, יש אלימות במשפחה, יש עסקאות סמים, יש עבריינות בכבישים, יש גנבות רכבים, יש, אתם יודעים כמה המשטרה, במה המשטרה מתעסקת. אם הייתם יודעים, הייתם... לפעמים אני אומר לרבנים, תבואו איתי פעם אחת לדיון, תשמעו איך שכל הניצבים, כל אחד מדווח, עם מה הוא מתעסק, תצאו משם, תגידו, וואו, המשטרה מחזיקה את מדינת ישראל, ממש מחזיקה את מדינת ישראל, בשתי הידיים שלה, או בכוח האדם הדליל שלה, מחזיקה את מדינת ישראל. זה לא נעים להיות שוטר, כי כשאתה אוכף, אתה צריך להשתמש בכוח, אתה צריך להיות איש, האיש הפחות נעים, שוטר. תראו ברמב"ם, הרמב"ם מזכיר שוטרים 4 פעמים. בכל מקום שהרמב"ם מזכיר שוטרים, מה הוא מזכיר איתם? מכות. אם לא יהיה גוף שתהיה ממנו יראה, לא יהיה פה חוק וסדר. לא נממש את הריבונות. ומהבחינה הזאת, המשטרה יש לה תפקיד חשוב, חיוני, ולא בכדי התורה צוותה בצורה מפורשת. היא לא צוותה בשום מקום להקים צבא. אין שום ציווי כזה בשום מקום בתורה. יש צבא, כמובן יש צבא. מלך בלי צבא, אין בה, ברור. היא לא צוותה ללמוד על רפואה, להיות רופא, להקים בתי חולים, להקים תחנות לכיבוי אש. בשום מקום היא לא צוותה על זה. יש לו תעמוד אדם רעך ונשמרת אמון נפשותיך. המון פסוקים שמהם למדים על הערך הזה של הצעת נפשות. כשהיא דיברה בספר דברים, כשמקימים את הממלכה, את המדינה, את המלך, יש מלוכה, יש כהונה, יש בית מקדש, פתאום מופיע הפסוק שהוא מצווה שנמנית אצל כל מוני המצוות, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. כשתרה לא מפספסים, התורה כאילו אומרת את זה, אי אפשר לפספס, אוי ובוא לכם תפספסו. כי בלי משטרה אין חיים. ממש פשוטו כמשמעו. בלי יראה אין אהבה. אין אהבה בלי יראה. אם אין דין, אין ברכה. פעם הסברתי, הזמינו אותי לתלמוד תורה של ילדים, ואמרתי, איך אני אסביר לילדים מה זה משטרה? משטרה זה מפחיד, הילדים בהתחלה מאוד פחדו. מצד שני, אני רב, אז הם לא ידעו לבוא ובקש ברכה, כאילו, מה? מדהים, מפחיד, שחור. וזה מזכיר לכולנו,
חוויות לא פשוטות שהיו לנו בעבר. אז בדיוק היה לי כוס שהביאו לי לשתות, אמרתי, לקחתי את הכוס, אמרתי לילדים, מה זה? אמרו לי כוס. אמרתי להם, מה יש בתוך הכוס הזה? מים. כדי שאני אוכל לברך על המים, זה חייב להיות כוס עם שוליים. כי אם, אם לא היה שוליים, מה היה קורה? הילדים אמרו לי, כל התלמוד תורה היה. זאת אומרת, לא רק כיתה, אספו את כל התלמוד תורה. זה היה בעלי, תלמוד תורה בעלי. אספו את כל הילדים, כל הילדים היו בחוץ. אמרתי להם, אם לא היה שוליים, אמרו לי, הכל היה נשפח. אמרתי להם, מישהו פעם ניסה לשתות כשהוא צמא, למות מתחת למפל של מים ולשתות מים? תנסו את זה. זה לא ירווה את הצימאון של אף אחד. כי אי אפשר את זה. בשביל שמשהו ירווה את הצימאון שלך, שיהיה בו ברכה, תמיד תצטרך שוליים. ככל שהשוליים יותר מתאימים לקיבולת, ככה יהיה. אתה יותר תרווה את ה... יותר... יתהיה לך ברכה יותר במה שאתה עושה. שוליים זה מידת הדין. אם לא יהיה מידת דין, זה נכון בחיים שלנו, זה נכון במשפחות שלנו, עם הילדים שלנו, זה נכון במקומות העבודה שלנו, זה נכון בעולם הרוחני שלנו. איש אביו ואמו תיראו, כבד את אביך ואת אמך. את השם אלוקיך תירא. עת לרבות תלמידי חכמים. היראה היא בונה משהו בנפש שלנו והיא יוצרת את הברכה, את השוליים שיוצרים את הברכה. והתורה, התורה, כשהיא מסתכלת בעומק על מה זה מדינה, מה זה ממלכה ישראלית, זה לא רק הצבא, וזה לא רק רפואה, וזה רק ממלכה. משטרה היא יוצרת את השוליים. זה לא נעים להיות שוטר, זה לא נעים להיות האיש הרע, זה לא איש שתמיד איש עדין. וכשאתה מתעסק באלימות, אתה לפעמים גם מפספס, אתה חייב להיות טעויות. גם רופאים יש להם טעויות, וגם רופאים אנחנו, כן, מתייחסים אליהם בסלחנות, יודעים שאנחנו לא תמיד מבינים מה שוטרים עושים. אבל הנה בא פתאום שבא שמחת תורה, והשוטרים שילמו בחייהם, משפחות שקולות, סיפורים מדהימים. משפחות אומרות, משפחות המשוקולות אומרות לי, אם היה צריך לעשות עוד פעם, כל פעם הוא היה נלחם. ברור, גם אם הוא יודע שהיה הולך למות, היו יוצאים להילחם. כל השוטרים. כי למה? כי הם מבינים שהם, התפקיד שלהם זה להיות איש הדין בשביל לשמור על עם ישראל, לשמור על מדינת ישראל, לשמור על אזרחי המדינה, ביטחון הפנים של המדינה, ביטחון הפנים של הממלכה. ואת זה למדים מעד רדתה, שזה יסוד הלכתי, שהתחדש לנו בעקבות המלחמה מהשיבה בשבת שמחת תורה, שפתאום הבנו שלמשטרה יש תפקיד במלחמה, והיא חייבת לשמור על העורף, היא חייבת לשמור על הביטחון הפנימי, אף על פי שאין יסודות הלכתיים לכאורה שמדברים על משטרה, איך היא פועלת בשעת מלחמה. אבל היסוד הזה עזר לנו ברבנות לתת הדרכה הלכתית לשוטרים שלנו, כדי שבפחות בשבועיים הראשונים שהכל היה רעוע, ואף אחד לא ידע לאן זה ילך, ובצפון כבר התחילו, ואתה לא יודעת אם יהודה ושומרון, ובערים המעורבות, ובערים שמהם יכולים לצאת אנשים עוינים למדינת ישראל, והמשטרה אחראית את זה, לא הצבא. איך מתנהלים, איך מתנהגים, והקמת כיתות כוננות. היה לנו שאלות קשות על כמות כיתות כוננות, כי הבנו פתאום על הערך של כיתות הכוננות. והיו כיתות כוננות שהספיקו לאמן אותם לפני שבת. האם מותר לאמן אותם בשבת? ומה מותר לעשות? המון המון שאלות. והיסוד הזה של עד רדתה, שזה לא רק הלכות מלחמה, אלא גם שמירה על הריבונות, זה יסוד הלכתי שאנחנו משתמשים בו ומתייעצים גדולי ישראל, גדולי תורה, גדולי הפוסקים, ובעזרת השם שנשמע בשורות טובות, שתזכו להגדיל תורה ולהאדירה, ושנזכה בעזרת השם לחודש טוב, חג שמח, פורים שמח בעזרת השם. ליהודים הייתה אורה ונהפוך הוא, ליהודים הייתה אורה ושמחה ושמחה ושמחה, אמן כן ירצה.